נרקה. מה? אתה יושב עליו? אני רוצה להביא אותם. וואי, רונן נפרד, איזה קטע. הוא יקלוט אותי? אני לא יודע. טוב, אני הולך מהצד כפרת. תראה כמה בחורות איתו שם. בסדר, תבוא, אבל תיתן קצת סטיז וזה, שיהיה קצת... אני לא חושבת ש... אל תתעצבן, אל תתעצבן. זהו, זה... מה? מה יש לך? יש תמונות מתעדות, מה זה משנה? מה יש לתעד? אתה מחפש... אני מחפש הצעות. אתה מחפש, גם את המצלמה, תוריד את המצלמה בבקשה, כי זה לא בא לי טוב כל הסיפור הזה עכשיו. מה אתה יכול לעשות? כל מקום שלא הולך, מצלמים אותו. מה אתה יכול לעשות? מה זה? שטח ציבורי. עושים לך פפראצי, אנשים מתחננים שנעשה פפראצי, מתחננים. על מה אתה צועק בכלל? אני כולה הבנתי אותך בשביל הצחוק. די. אז הוא החזיק לי ביד. תפעלי את המצלמה, עזוב, תביא, אני אוריד אותה כבר. תביא אותה. אני לא מביא לך כלום, נו. תעזוב אותי. יותר מדי, אני חושבת... תעזוב אותי. תעזוב אותי. אל תיגע במצלמה. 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 זה ממש מוגזם. אבל אל תיגע במצלמה. רונן, הנה אלדינק, יאללה, מה קורה? מה הולך רונן צ'וק, יאללה? הבלתי אותך, מה? אתה לא מכיר אותי? אתה לא זוכר שהתבלבלתי איתך ועם רמי קליינשטיין? מה קורה, בנות? מי אלה הבנות? מה קורה? אודישנים או משהו כזה וזה, עכשיו שיגעת לנו את הראש, למה לצעוק ככה? לא נורא, נו, מה? אודישן שמו אודישן. מה קורה, בנות? נבהלתן? תציגו את עצמכם. בוא'נה, רונן, מה אתה נעלב בורח? בוא תעמוד לידם. אתה לא יכול לצעוק ככה, אולי בטח לא אודישן, אתה מסתלם את כל הראש לגמרי. מה אני אעשה? ראיתי אותך, אני לא יכול, אני רואה אותך, אני חייב להבין. בוא. תצלם. מה קורה, רונן? וואלה, אני רואה פה איזה קבריולט, סוכן דוגמניות. יש לך פה פפראצי על הראש, תיזהר. ניר, עזוב, זה בלעדי כפרה. תעצור רגע. מה בלעדי? רונן נפרד מהדוגמניות שלו, יאללה, כל פעם אתה בא לי ערב ראש השנה. מה קורה? בוא'נה, קלטנו אתכם, תראה את ניר פקין שם, תסתכל. אנחנו קולטים אתכם ויוצאים מהסנטר, אמרתי, חייבים לעשות להם פפראצי, יאללה. מה, החתמת את בר רפאלי, הנקניק, אוי, יואו, איך את דומה לה, איך קוראים לך? ניר, בוא! היום הוא לא ירביץ, בוא. כן, ניר פקין, רוצה לך יסתיר. שלא יגנבו לך את האופניים, ניר. יאללה, איזה חבורה יפה הבאת היום. מזל טוב, שנה טובה, בנות, רגע, תעצרו. אתם יכולים להצטרף איתה, אנחנו לא עצרו, אנחנו הולכים עכשיו לשתות לך. אז היום אנחנו באווירה טובה, אווירת חג. תכיר לי את ה... איך קוראים לה? ניקול, נעים מאוד.